אני דוקטור נאוה לויט בן-נון, חוקרת ומנהלת את מרכז סגול לחקר המוח במרכז הבינתחומי בהרצליה. בשניים וחצי העשורים האחרונים מחקר המוח התקדם בצורה בלתי רגילה. חוקרי מוח מכל מיני תחומים, נורוביולוגיה, פסיכולוגיה, פיזיקה, כימיה, מתמטיקה, מדעי המחשב, חינוך, חברו ביחד בשנתות לפצח את התעלומה הגדולה מכולם. איך ממאות ביליונים של תאי עצב שמקשקשים, מתרגשים, מפעילים זה את זה בתוך המוח שלנו, נובעים הרצונות שלנו, האישיות שלנו, מצבי הרוח, קבלת החלטות, המחשבות והיכולת שלנו לחשוב על המחשבות שלנו ולתקשר אותם לאחרים. איך מכל הפעילות החשמלית הזאת נובעת החוויה המאוד ברורה שאנחנו ישויות עם רצון חופשי, אחראים למעשינו ולכוונותינו. אמנם אנחנו רחוקים עדיין מלפצח את התעלומה, ועוד ייקח זמן עד שנוכל לתת תשובות עמוקות לשאלות האלה. אבל כבר עכשיו הצטברו מספיק נתונים, מספיק מידע בתחום של חקר המוח, שמאפשר לנו לעצור ולשאול מה המשמעות של המידע הזה לגבי חיינו ואושרנו, בריאותנו הגופנית והנפשית, התפתחות המיטבית של ילדינו והיכולת שלנו להזדקן בצורה טובה. החזון שלנו הוא לממש את הפוטנציאל האדיר של חקר המוח לשינוי אישי וחברתי. מרכז סגול הוקם מתוך מטרה לשלב במקום אחד מחקר מוח איכותי ומתקדם ואינטגרציה של הידע הקיים בחקר המוח כבר היום בתוך תחומי דעת אחרים. המטרה שלנו היא להוביל תהליכים של חשיבה ושינוי בחברה הישראלית ובאזור כולו. במרכז סגול מתקיים מחקר שעוסק בחשיבות של עמידות מוחית ובדרכים להגביר אותה, באופנים שבהם ניתן לזהות פגיעות מוחית וטיפוח איכויות מוחיות מיטביות. במקביל אנחנו עוסקים בחינוך הציבור הרחב ואנשי מקצוע רלוונטיים כמו רופאים, מורים, מטפלים וקובעי מדיניות לגבי הממצאים העדכניים ביותר בחקר המוח. המסר שלנו, אנחנו יכולים לטפח במוחנו איכויות חיוביות ובריאות ולהשפיע בכך על חיינו ובריאותנו ועל החברה בה אנחנו חיים. אנחנו מאמינים שהפעילות שלנו במרכז סגול תשפיע ותשנה מסגרות חשיבה ופרדיגמות מושרשות, חלקן אפילו לא מעודכנות בתחום של חינוך, בריאות, בריאות הנפש, אפילו יישוב סכסוכים, ותעזור להוביל לחברה בריאה, סובלנית ומאושרת יותר. אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לאתר האינטרנט שלנו, להשתמש במשאבים ובמידע הרב שיש שם. להתראות.